ערב טוב לכולם. היום אני אספר לכם על דבר שקוראים לו פרוזופגנוזיה. מה זה פרוזופגנוזיה? פרוזופגנוזיה זו מילה ארוכה שמורכבת משתי מילים. פרוזופ, שזה פנים, ואגנוזיה, שזה קושי בזיהוי. זאת אומרת שפרוזופגנוזיה זה קושי בזיהוי פנים. שם נוסף שאנחנו נותנים לאנשים שסבלים מהקושי הזה, זה עיוורון פנים. אנחנו מכירים בעצם שני סוגים של פרוזופגנוזיה. סוג אחד זה פרוזופגנוזיה שנגרם מפגיעה מוחית. בן אדם מקבל חס וחלילה שבץ, עובר תאונה או גידול מוחי, מגיע לבית חולים ומגלה שם שהוא לא מצליח לזהות את האנשים שהוא מכיר, קרובי משפחה שלו, רופאים שמטפלים בו, וזה דבר שאנחנו מכירים כבר הרבה שנים. אבל היום אני רוצה לספר לכם על פרוזופגנוזיה מסוג אחר. פרוזופגנוזיה התפתחותית, שזה בעצם קושי דומה, קושי בזיהוי פנים, אבל קושי מולד, שאנשים פשוט חיים איתו, במהלך החיים שלהם. מה זה לא פרוזופגנוזיה? פרוזופגנוזיה זה לא זה. זה לא אנשים שמתהלכים בעולם ורואים פרצופים ריקים. לא, הם רואים עיניים, אף ופה. מה זה עוד לא פרוזופגנוזיה? פרוזופגנוזיה זה גם לא שהם הולכים בעולם וכל הפרצופים נראים להם זהים לחלוטין. אז מה זה כן פרוזופגנוזיה? אני אנסה להדגים לכם את זה על ידי זה שאני אספר לכם מה האנשים שסובלים מקושי בזיהוי פנים מרגישים, איזה חוויות הם עוברים. והבן אדם הראשון שאני אספר עליו זה דוקטור הית'ר סלרס, שהיא דוקטור לספרות מאוניברסיטת מישיגן, שגילתה באיזשהו שלב בחיים שלה שהיא סובלת מפרוזופגנוזיה, ובתור דוקטור לספרות אנגלית היא גם כתבה על זה ספר. ואני אקריא לכם כמה קטעים מהספר שלה. לצאת עם בנים הייתה משימה בלתי אפשרית, נזכרת הית'ר סלרס, דוקטור לכתיבה יוצרת וסופרת מצליחה בראיון מביתה במישיגן. פעם יצאתי לדייט עם גבר שלקח אותי למסעדה איטלקית, הייתי מטורפת עליו, כשחזרתי מהשירותים הצטרפתי אליו באותו צד של השולחן שהוא ישב בו. כמה שניות לאחר מכן, כשאני כבר מרגישה שמשהו לא בסדר, הבחור שנראה בדיוק כמו הדייט שלי מתקרב לשולחן ומתחיל לצעוק עליי. מתברר שהתיישבתי ליד הגבר הלא נכון. אחרי החתונה קרה לי לא פעם שניגשתי לבחור שהייתי משוכנעת שהוא בעלי וקרחתי את זרועו סביבי. חלק מהגברים קיבלו את זה בצורה טובה, אחרים לא. האספקט הכי כואב ומפחיד של הבעיה הוא היעדר היכולת לזהות את הילדים החורגים שלי. היא נזכרת בכאב מהול במבוכה. להגיע לאסוף אותם מבית ספר ולחלוף על פניהם בלי לדעת במי מדובר. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אנשים שלא מזהים את האנשים הכי קרובים אליהם. אני לא מסוגלת לזהות בני אדם לפי הפנים, מסבירה סלרס, באופן דומה לדיסלקציה שמונעת מאדם לזהות את המילים, על אף פי שהוא מכיר את האותיות, כך אני לא מסוגלת לקרוא פנים ולדעת במי מדובר. חשוב להבין, לא מדובר בראייה לקויה, הראייה שלי מושלמת, אני פשוט לא מסוגלת לזכור ולזהות את הפנים שאני רואה. זאת אומרת, כמו דיסלקציה, אנשים מגיעים לכיתה א' ילדים ומגלים שהם לא מצליחים לקרוא, והחבר של הידם כן מצליח לקרוא. פה אנחנו מורים אנשים שסובלים ממשהו אחר, אבל עם אותו רעיון, הם פשוט לא מצליחים לזהות פרצופים. אבל לוקח להם הרבה יותר זמן להבין מה בדיוק הבעיה שלהם, כי הם לא יודעים כמה זה קל לאנשים האחרים של ידם. אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות. אני פוגש אישה בעבודה, זה הכל דיווחים של פרוזופגנוזים. אני מחכה שהיא תיתן לי רמז, לבסוף היא אומרת, אתה לא מזהה אותי, נכון? אני עומדה שאני לא. אני אחותך. צילמתי תופעת הבלט של החוג של הבת שלי, אבל כשהתיישבנו לצפות בזה, אשתי מיד אמרה שצילמתי את הילדה הלא נכונה. תחשבו על האבא המסכן שיושב מול במה עם בנות, כולם עם קוקו וסמלה, והוא לא מצליח לדעת מי מהם זה הבת שלו. ולבסוף,
בחורה אחרת מספרת, כאשר אני עומדת מול המראה עם הרבה אנשים בשירותים הציבוריים, אני עושה פרצופים כדי שאוכל לומר מי מהפנים במראה הוא שלי. כלומר, גם את הפנים של עצמם הם לא מצליחים לזהות, כל עוד הם כמובן לא היחידים שעומדים מול המראה. אני רוצה להראות לכם עכשיו קטע מתוך תוכנית שהוקרנה ב-CBS לפני שנתיים, 60 Minutes, שכולה יוחדה על הבעיה הזאת שקוראים לה Face Blindness או פרוזופגנוזיה, שתראו מה אנשים באמת מדווחים, איזה סוג של קשיים יש לאנשים שלא מזהים פרצופים, שזה משהו שאנחנו עושים ביום-יום ולוקחים אותו כמובן מאליו. Discover that people could be born face blind, like Jacob Hodes, and Joe Livingston, a retired teacher. Ben Dabrowski, a software products designer, and Meg Novotny, a doctor. If I were your patient, you'd spent a long time with me discussing a problem. I come back the next time. Oh, no, no, no. You walk out to the window at the front and start checking out, and I walk out of the room, and I don't know who you are. Come on. She relies on patient charts, she told us. But there aren't any of those in Ben's office, where lunch in the cafeteria can be tricky. And, sitting down at lunch, having a discussion with someone about one of my projects, and the guy across the table gets up from lunch and says, God, that's really interesting. When you have that meeting, can you invite me? Thanks, see ya. Hmm. Who is it? I don't know. Who is it? I have no idea. Is it a memory issue? What is it? The memory's never created. The face doesn't get it doesn't get filed. הפנים פשוט לא מקודדות, הן לא נשארות שם, ואי אפשר אחרי זה לזהות אותו בן אדם עוד פעם. אז מה עושים אנשים שסובלים מפרוזופגנוזיה? הם בעצם מנסים להשתמש בכל מידע אחר שאפשר באמצעותו לזהות אנשים שהוא לא פנים. למשל, קול. ברגע שהם ניגש אליהם בן אדם, הם רק מחכים שהוא כבר יתחיל לדבר, כי אז על סמך הקול הם יכולים לזהות אותו. גוף, צורה של גוף, הם יכולים גם להשתמש. הליכה, הם משתמשים בזה הרבה, בעיקר שהם רואים אנשים במרחק, הם לומדים לזהות אותם לפי ההליכה שלהם. ושיער, פרוזופגנוזים מצליחים לזהות אנשים לפי התסרוקת שלהם. הם זוכרים שזה הבן אדם הבלונדין עם השיער קצר, וזאת הבחורה עם השיער השחור הארוך. אבל כמובן שלפעמים זה יכול להיות מאוד בעייתי, אם יש שני אנשים שונים עם אותה תסרוקת, או אם יש בחורה אחת עם הרבה מאוד תסרוקות. זאת אומרת, זאת לא הדרך הכי יעילה לנסות לזהות אנשים. אז איך אנחנו מאבחנים בעצם פרוזופגנוזיה? הרבה אנשים ששומעים על פרוזופגנוזיה תוהים האם גם לי יש פרוזופגנוזיה, עד כמה לי קשה לזהות פרצופים. המבחן הראשון שבדרך כלל נותנים לאנשים שסובלים מפרוזופגנוזיה או חושבים שהם סובלים, זה מבחן של זיהוי של פרצופים מוכרים. פרצופים מוכרים אבל בלי שיער, כי הם מזהים לפי השיער. אז בעצם אנחנו מכסים את השיער ומציגים להם פרצופים של אנשים מוכרים, ובואו תראו איך עשו את זה גם בתוכנית של ה-CBS. Jacob Hodes is one of them. He's 31 years old, he has a college degree, has had great jobs, and he seems perfectly normal. Just don't ask him to identify any faces. We're going to put up the first one. Even very famous ones. No idea. We showed Jacob faces without hair. A pure test of facial recognition. No. Nope. Can't say if I've ever seen that person. He has seen Jimmy Carter plenty of times. And knows Michael Jordan too. Oh, Lord. He just can't recognize their faces. Now, that's just impossible. I mean, can you describe my face? You're staring right at it. High cheekbones, light eyes. Clearly, Jacob could see my face, but he says if we happened to run into each other in a few days, he wouldn't know me from any other woman with short blonde hair. Okay. בואו תראו את ההמשך של המבחן. With our group, we threw in a trick one. A photo of Joe's daughter. Does anybody know who that is? No way. No. Joe, work on it. Because it's somebody that Joe knows. Well, it may be, but nothing's coming. It's someone in your family. But still she didn't get it. It's your daughter. Now can you see it? Is it clear now? Or? It is believable now. Okay, it is believable now.
בואו ננסה לעשות מבחן קצר ביחד. אחרי שבעצם עושים את המבחן של זיהוי פרצופים מוכרים, זה מבחן שלא מספיק לנו, אנחנו רוצים לגלות עוד. ואז מה שאנחנו מנסים לעשות, זה לעשות מבחן זיכרון של פנים לא מוכרות. אוקיי? נעשה ורסיה קצרה, אתם עכשיו תסתכלו על המסך ותנסו לזכור את הפרצופים שאני מראה לכם. אוקיי, שלב המבחן. אם אתם רואים פנים שראיתם לפני זה, אתם צועקים ישן. פנים שלא ראיתם לפני זה, צועקים חדש. בבקשה. אוקיי, לא רע. זה בדרך כלל הביצוע של אנשים על מבחן כזה, זה מבחן לא מאוד קשה, כל הפסים השחורים זה אנשים שמזהים פרצופים באופן תקין, מזהים בדרך כלל 90% עד 100% מהפנים, פרוזופגנוזים מזהים פחות, בין 60-70% מהפרצופים. אבל איך אנחנו יודעים שהבעיה היא רק בזיכרון של פנים? אולי יש להם בעיית זיכרון כללי, אולי הם לא מזהים גם תמונות אחרות, אז באותו אופן אפשר להריץ מבחן דומה של זיהוי סוסים או מכוניות או כלי עבודה או תמונות של בתים. הריצו הרבה מאוד סוגים של מבחנים נוספים. באותו אופן שעכשיו הראיתי לכם תמונות אחת אחרי השנייה ישן חדש. ומה שרואים שהפרוזופגנוזים פה בקו האדום אין להם בעיה לזהות מכוניות, כלי עבודה, בתים וסוסים. יש להם בעיה ספציפית בלזהות פרצופים. האם הבעיה היא רק בעיה של זיכרון? האם הם פשוט לא מצליחים להחזיק את הפנים לזיכרון? אבל אם נראה להם את הפנים אחד ליד השני, אולי הם יצליחו. למשל, אנחנו קוראים לזה משימה של תפיסת פנים. להסתכל על פנים, כמו הפנים שמוקפים במלבן אדום, ולהגיד האם זה מספר 1 או מספר 2. כמה אנשים חושבים שזה מספר 1? וכמה חושבים שזה מספר 2? אפשרי. משימה לא מאוד מסובכת, לפרוזופגנוזים זה מאוד קשה. זאת אומרת שזה לא בעיה רק של זיכרון, יש פה בעיה של תפיסת פנים. כשרואים שני פנים, שתי תמונות שונות של אותו בן אדם, הם לא יודעים שזה שייך לאותו בן אדם. שאלה נוספת, האם הבעיה היא רק בזיהוי פנים? הרי פנים זה גירוי מאוד מאוד עשיר, אנחנו יכולים לקבל הרבה מאוד מידע מפנים, לא רק האם אנחנו מכירים או לא מכירים, אלא האם זה בן או בת, האם היא שמחה או עצובה. המון פעמים אנחנו גם מייחסים תכונות לפנים, ואני עוד מעט אראה לכם דוגמאות, האם אנחנו מחליטים אם פנים הן אמינות או נחמדות, לאן הם מסתכלים הפנים, האם הם מסתכלים אליי או מסתכלים למקום אחר, האם פנים הם יפים או לא יפים, וכמובן גם מה הגזע של הפנים. זה הכל מידע שאנחנו יכולים להוציא מגירוי מאוד פשוט של שני עיניים, אף ופה מאוד עשיר. האם לפרוזופגנוזים יש קושי גם במידע הזה? האם הם יודעים להגיד פנים של בנות, לעומת פנים של בנים? אז גם פה נותנים מבחן, מסתירים את השערות, שואלים האם זה בן או בת, הפנים מצד ימין אמורים להגיד שזו בת, הפנים משמאל זה בן, ופרוזופגנוזים מצליחים לעשות את זה. אותו דבר, אפשר לתת מבחן בזיהוי רגשות. הם מזהים שהפנים מצד שמאל הם פנים עצובות, מצד ימין הם פנים מפוחדות, פרוזופגנוזים בהרבה מקרים יכולים לזהות רגשות. האם הפנים נראים נחמדים או אמינים? זה דבר מעניין, כי זה נטייה אוטומטית שיש לכל אחד מאיתנו כשאנחנו פוגשים אנשים. אנחנו מסתכלים על הפנים שלהם ומחליטים האם זה מישהו שאנחנו יכולים לסמוך עליו, האם זה מישהו שאנחנו רוצים להיות חברים שלו או לא. זה לא בהכרח קשור אם הבן אדם באמת אמין או נחמד, אנחנו עדיין עושים את זה באופן אוטומטי. וגם על זה אפשר לעשות טסט, אני אראה לכם עכשיו. מבין הפנים מצד ימין או מצד שמאל, כמה אנשים חושבים שהפנים מצד ימין יותר אמינות מאשר בצד שמאל? מי היה מוכן להשאיר את הארנק שלו אצל הבחור מצד שמאל? Okay.
בדרך כלל באמת אנשים טוענים שהפנים האלה יותר אמינות. עוד ניסיון. מי היה סומך על הבחור בצד ימין? מי סומך על הבחור מצד שמאל? בחור מסכן לא עשה שום דבר, אבל עדיין כולנו סומכים על הפנים מצד ימין. מה לגבי הפנים האלה? מי סומך על הבחור מצד שמאל? רובנו נסמוך על הבחור הזה. ובחורה האחרונה, מי מוכן לתת לה לעשות בייביסיטר על הילדים שלנו? לבחורה מצד ימין? לבחורה מצד שמאל? לא עשתה שום דבר, אבל עדיין אנחנו לא מוכנים לסמוך עליה. אנחנו עושים את זה באופן אוטומטי, אנחנו מסתכלים על פנים ומחליטים האם הם נראים לנו אמינים או נחמדים. פרוזה פגנוזים עושים אותו דבר, הם מצליחים להחליט האם פנים הן נחמדות או אמינות באותו אופן שאנחנו. זה לא אומר שזה נכון, אבל זה עדיין קונסיסטנטי איתנו. הם גם מצליחים כמובן לדעת לאן הפנים מסתכלות. השיפוטי יופי שלהם על פנים דומים לשלנו, והם גם יכולים לקבוע אם פנים הן אסיאתיות או לבנות. זאת אומרת שאנחנו מדברים פה על בעיה ספציפית של קושי בזיהוי פנים, כששאר הדברים הם בסך הכל תקינים. אז עד עכשיו הבנו מה זה פרוזופגנוזיה. עכשיו אני רוצה לעזור לכם להבין איך זה מרגיש, אוקיי? והדרך לנסות להבין איך זה מרגיש, לפחות מנקודת המבט שלי, ואני לא פרוזופגנוזית, אני רק מנסה לנסות להבין, זה להסתכל על הפנים האלה, אוקיי? פנים של סינים, אסיאטים. כל הסינים נראים עם אותו דבר. למה אנחנו חושבים שכל הסינים נראים אותו דבר? בואו עכשיו אני אנסה לעשות לכם את אותו ניסוי שעשינו מקודם, אבל עם פנים סיניות. אנחנו נסתכל עכשיו על פנים, ואתם תצטרכו ללמוד אותם כמו מקודם. בבקשה, מבחן זיכרון פנים. שלב המבחן. חדש, אם זה פנים שלא ראיתם, ישן, אם זה פנים שראיתם. אוקיי. פנים סיניות הם פנים שכולנו נראים אותו דבר, יש לזה הרבה סיבות שלא נגיע אליהם היום, אבל בעיקרון חשוב שיהיה לכם ברור שאם הייתי נותנת את ההרצאה הזאת בסין, אז הייתי צריכה להפוך את המבחנים, הייתי נותנת להם את המבחן של הסינים בהתחלה, ועכשיו את המבחן של הפנים הלבנות, והם היו מרגישים כמו פרוזופגנוזים. דבר אחרון שאני רוצה לספר לכם, זה אחרי שדיברנו על פרוזופגנוזיה, לספר לכם על המקרה ההפוך, אנשים שאנחנו קוראים להם סופר face recognizers, אנשים שלא מצליחים לשכוח אף פנים שהם ראו בחיים שלהם, ואת זה חייבים פשוט לשמוע מבן אדם שחי ככה את חייו. אני אראה לכם שוב מאותה תוכנית ב-60 minutes על בחורה שהיא נחשבת super recognizers. And one thing she and other researchers are thinking about is a phenomenon as mystifying as face blindness. Thank you, have a good day. It's polar opposite. Super recognizers like Jennifer Jarrett, who say they recognize almost every face they have ever seen. Waiters? Yes. Salespeople? Yes. Yes, oh, absolutely. Like, of course. Yes. Well, I'll be walking down the street and I'll see someone and I'll think, oh, retail. And then I'll remember, oh, okay, that person works at whatever store, and that's where they used to work at that store 10 years ago. And then I remember 10 years ago. Yes. Yeah. So it doesn't matter how far back you saw these people. So as long as you look at a person and take notice, they're in there. I don't even know how to get rid of people. Only a handful of super recognizers have been discovered so far. אז איך מאבחנים סופר רקוגנייזרס? איזה מבחן אפשר לתת להם שהוא יהיה מספיק קשה כדי שנוכל לגלות באמת מי הם הסופר רקוגנייזרס? המבחן שפותח זה מבחן שנקרא Before They Were Famous Test. מראים להם פנים של אנשים שהיום הם מפורסמים, אבל בתמונה לפני שהם היו מפורסמים, מנסים לבדוק האם הם מזהים אתם. בואו תראו למשל דוגמה. ג'ורג' קלוני. How could you tell I was George Clooney? It just looked like George Clooney to me. Prince Charles. Ooh, Madonna. Michael Jordan.
Oh, that's Cato Kalin. The O.J. Simpson yes. trial. Wow, you are good. But we thought we had finally stumped her with this one. She said she only had a guess. If I were to guess, I would say Mike Wallace. That is Mike Wallace. She recognized Mike Wallace as a six-year-old. I don't even understand how you do that. I can't fathom it. As people age, I guess the aging process somehow in my brain just seems very sort of superficial. And, you know, as if someone gets a haircut, you can still recognize them. Still the same face to me. It's just the adult version. So why? אז זהו, אם אתם רוצים עכשיו לגלות האם אתם סופר רקוגנייזרס, יש לנו מבחן פה באחד הביטנים, שבו אנחנו בודקים סופר רקוגנייזרס. אתם מוזמנים להגיע ליד בית הכנסת לביטן שלנו, ואנחנו נשמח לבדוק האם גם אתם. תודה רבה לכם.